בוקר טוב, שבוע טוב. ראיתי שכשיונה, ידידי ורעי מזה שנים, ביקש שגם השנה נבוא ונשוחח קצת ביחד, איתכם ביחד בזמן שיש לנו על חשיבה מחוץ הקופסה בבעיות של עולם המשפחה במסגרת ההלכה והמשפט, זה מסוג הדברים שאפשר לומר שאפשר לדבר עליהם לא סמסטר אלא 4 שנים של אוניברסיטת תואר שלם. בתפיסת העולם שלי, אני כבר אומר את זה כחותרת, כמעט אין בעיה שלא צריך לתת לה פתרון. אין בעיה שאין לה פתרון משפטי, הלכתי, הכל תלוי כאן. הכל תלוי בפתיחות וביכולת שלנו לקרוא את המציאות ולהתמודד איתה נכון. יש מגבלות שברגע שאתה מדבר על המשפט העברי, אז התורה, האם אתה יוצא בתוך הנחה שאתה מאמין שהתורה היא מחייבת, אתה לא יכול לומר כתוב בתורה א' ואני אעשה ב'. אבל אחרי שאמרתי את המשפט הזה, מכאן יש כבר שטח נרחב לפתרונות. כשאני אומר שטח נרחב לפתרונות, אני מדבר על הבעיות הקשות ביותר בחיים שלנו. קחו דוגמת המקרה הבא. יום אחד באמצע שידור רדיו, פונה אליי מישהי ואומרת לי, עודים ובליל, אני רוצה לומר לך שאם אתה לא פותר את הבעיה, אני מתאבדת. אלא באמת, זה להתחיל את הבוקר ככה באיזשהו משפט, ואתה עוד לא יודע על מה מדובר. זה היו תוכניות מהסוג של הקטע מומחה, שאין, לא מכינים אותך מראש. יש כאלה תוכניות שמראש אתה מקבל את השאלות, אתה יודע מה שישאלו אותך, אתה מכוון דברים וכו'. כאן שום דבר לא היה מראש. אמרתי, תראה, אם התקשרת, אז בעזרת השם נמצא פתרון, ונסכם שלא מתאבדים. ועכשיו דברי, ואני מניח שהכל יהיה בסדר. אני לא קוסם, אבל נפתח את הראש. מספרת לי, אומרת, נשמע צוריאל, אני חיילת בת 19, הלכתי עם החבר שלי לכותל. איזה יופי. תוך כדי זה שאנחנו שם בכותל, כמה רומנטי, אומר לי את המשפט האלמותי, איזה משפט לדעתכם? שתי מילים. התינסאילי. התינסאילי. נו, והוא ככה קורא הברך, כן? ואומר לי את הדבר הזה, וכמובן אני אומרת לו, וואו, אין יותר מתוק מזה. כן, אהוב ליבי, בחיר ליבי, שני חיילים צעירים. טוב. מיד הלכנו לרבנות, להירשם לנישואין, לא סיפרנו להורים, טסנו לרבנות. וכאן מתחילה הסאגה. ולמה? כי אז אתה אומר, כהן הוא גרושה, אז תראו, היא רק חיילת, אז גרושה זה קצת קשה ככה. איך? רוסי? אז אם הוא גוי, נגיד, אז אפשר להתגייר. הבעיה הרבה יותר קשה. היא מספרת שכאשר הגיעו לרבנות, אמרו לה, אתם יודעים, כל מי שבא התחתן, אולי אתם לא יודעים, נרשמים, לא מקבלים תשובה למקום, כי הרבנות שולחת את בדיקות שהיא עושה, אחת הבדיקות, האם השם שלך מופיע ברשימות, הרשימות של מעוקבי חיתון, פסולי חיתון. איך? אחת האפשרויות. והנה, מספרים לה שהיא לא יכולה להתחתן. ולמה? כי רשום שמה שהיא ספק ממזרת. וואו, היא. ספק ממזרת. בלגן רציני, לא יכולה להתחתן. יש פסק דין של בית הדין הרבני. אני אומר לה, תקשיבי, עוד לא עבדה תקוותינו. לא רק כי נפתלי הרצימבר אמר את זה, גם אנחנו אומרים, בוא נבדוק.
ואמרת, אנחנו מתחילים מסע, וצריך לקחת את התיק. ומה מסתבר? שלפני 19 שנה, זמן קצר אחרי שהיא נולדה, לא פחות ולא יותר, האמא שלה הגישה תביעת מזונות. נגד מי? כשהיא הייתה נשואה. נגד המאהב שלה. וביקשה מזונות, אמרה הילד ממך. אמר לה השופט, שהיה שופט דתי, והכיר את הפרובלמטיקה, תקשיבי טוב, אם אני פוסק מזונות נגדו, זה אומר שהבת שלך ממזרת. זה מה שאת רוצה להביא לבת שלך? באמת לא מעניין אותי. אותי מעניין מזונות לילדה שלי. אלא כן, תבין, אבל זה לא מזונות נגד בעלך, או הגרוש שלך. זה נגד גבר אחר כשאת נשואה. אין מה לעשות, אחד ועוד אחד שווה שתיים. לא מעניין אותי. פסק הדין הזה ניתן והגיע לרבנות, לבית הדין הרבני. וכמובן, במצב כזה אין לה ברירה, אלא לרשום אותה כמעוכבת חיתון. אף לא אחד יודע מזה. האמא לא סיפרה לתינוקת שלה. הכל בסדר. אחרי 19 שנה, כשהתינוקת בגרה גדלה ורוצה להתחתן, פתאום מגלה לתדמתה שהיא רשומה כממזרת, ספק ממזרת וכדומה. למה ספק? כי בית הדין לא ביצע את החקירה. זה על בסיס פסק הדין של בית המשפט, אז היא יוצר לפחות צורך לבדוק את הסיפור, אם זה נכון, לא נכון וכולי. ועכשיו תגידו לי אתם, אז מה עושים? DNA. וואו, DNA. אז הנה סעיף 28ה לחוק מידע גנטי, שאומר את המשפט הבא. אומר, לא יורה בית המשפט על עריכת בדיקת רקמות, שזה התכוונת ה-DNA וכדומה, אלא אם כן נתן לנבדק את הסכמתו וכולי, אבל החוק אומר דבר נוסף. ראה בית המשפט בעצמו לפי טענת בעל הדין, לאחר ששמע את עמדת היועץ המשפטי, כי ממצאי הבדיקה עלולים לפגוע בכשרותו לפי דין תורה לנישואין של הקטין, אדם שמונה לו אפוטרופוס עובר או פסול דין עקב חשש לממזרות על פי דין תורה, יפנה לנשיא בית הדין הרבני הגדול לקבל חוות דעתו בעניין החשש האמור ובדבר האפשרות לערוך את הבדיקה באופן שימנע את הבדיקה. מה זה אומר, רבותיי גבירותיי? שבמצב כזה, אם יש צורך לעשות בדיקת DNA, בדיקת רקמות, שולחים את זה, בית המשפט שולח את זה לנשיא בית הדין הרבני הגדול, הוא צריך לומר, האם בהינתן שתתבצע בדיקה, אם אכן יצא שהילד והבגיר זה קשר אב וילד, האם יבצר מצב שבו אותו גבר הוא לא הבעל שלה, של האמא של הקטין, אז בעצם זה יוצר ממזרות. ואז נשיא בית הדין הגדול צריך לתת חוות דעתו האם להתיר בדיקה שכזאת. כמובן, מה אתם מצפים שנשיא בית הדין הגדול יעשה? ייתן אפשרות כזאת לבדיקה או לא? למה? לא להרבות ממזרים. יפה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איך? היא פרקטית בחזקת ממזר, כן? אבל אם תעשה בדיקה, תיתן לה חותמת סופית שממזרת. ואם היא ממזרת, אז הילד שלה יהיה ממזר וכולי. אז מה עושים? אז לא, אז אמרת, אז מה עושים? אז לכן באתי לך לדבר איתכם, נכון? או, אז הנה אומרת גברת רותי, לא, עד איך? ענת, אולי נחפש גם בנישואי ההורים. ואם בעצם נאמר שמה, שהאימא שלה ואבא שלה, של הקטינה הזאת, בעצם לא ניסו כדין, לדוגמה אפשרות אחת, שאחד העדים לא היה כשר, אפשרות שנייה שהטבעת לא הייתה של הבעל, אלא האישה נתנה לו את זה, או כל מיני אפשרויות שכאלה, כי אז הילד לא יהיה ממזר. יפה. אז באמת בתי הדין הרבניים במצבים כאלה עושים את כל הבדיקות האפשרויות. אני רוצה לומר לכם שכמי שעסק וטיפלתי באתרת ממזרים לא אחד ולא שתיים, חיפשנו מכל האפשרויות בעולם והיו באמת מצבים
שהשתמשו בזה גם לכיוון אחר. לדוגמה, לאחרונה היה איזה סרבן גט מאוד מפורסם. אני לא אומר שמות, אני רק אומר מפורסם. והמבין יבין. והוא לא רצה לתת גט. לא רצה לתת גט, ולמרות שחייבו אותו ושם פס ובצוהר לא עוזר וכו' וכו' וכו'. בית הדין בדק את אחד משני העדים, שהסתבר שהוא לא היה כשר על פי ההלכה, לא היום, הוא צריך להיות לא כשר אז, ביום הנישואין. אני בתור אב שמחתן זוג, אני בודק, נאמר, שנגיד העדים לא יהיו קרובים, כל מיני פרמטרים אפשר לבדוק, והסתבר שאותו אחד משני העדים לא היה כשר, ממילא הנישואין לא היו כשרים. אם הנישואין לא היו כשרים, אז זה עזר להתיר את העגונה. במקרה ההוא, האישה הייתה עגונה, אז אמרו, אתה יודע מה? אל תעשה טובות. אתה מאגן את האישה כי אתה משוגע, כי אתה כזה, כי יש לך נקמה, כי אתה מאמין במה שאתה... לא משנה מה הנימוק שלך. בין אם אתה אדם נורמטיבי או לא נורמטיבי, אתה החלטת לא רוצה לתת גט. אנחנו לא נקבע למה, אבל המציאות היא שהאישה היא עגונה. אז אני עכשיו צריך לשחרר אותה. אבל אי אפשר לשחרר בלי גט. יש עוד אפשרות לשחרר עגונה בדרך אחרת. וזה על ידי ביטול הקידושין. ואם נבטל את הקידושין, אז בעצם מעולם לא התחתנתם. ואם לא התחתנתם, אל תעשה טובות, לא צריך את הגט שלך. אז זה נכון לשני מצבים. זה יכול לעזור להתיר עגונה, וזה יכול להתיר ממזר. וכאן בסיפור הממזר, הממזרת, ספק ממזרת, במשך שנה ביצעתי חקירות על גבי חקירות, והסתבר בתמצית שהבעל באותו זמן היה בבית סוהר. אז ממילא, אם הוא בבית סוהר, אז מאיפה הילד? הילדה? לכאורה מהמאהב, נכון? אבל בדקתי האם היו לו חופשות. ואם היו לו חופשות, אז אולי באחת החופשות הוא יצא ועשו את מה שעשו כדרך כל הארץ. אז מסתבר בתקופה של החודשים של אפשרות שהתעברה, הוא אכן היה בחופשה. אז ההלכה יוצרת פרזומציות, ספקות. ספק נבעלה לגוי, ספק נבעלה ליהודי, ספק נבעלה לזה, ספק נבעלה לשני. כלומר, יש לך ספק על ספק, אני לא אכנס לפרטי המסע ומתן ההלכתי, אני יכול להגיד לכם שאחרי כשנה, שעשינו את כל החקירות, היינו צריכים לקחת את התיקים, תבינו, לפני 19 שנה, אין כמעט תרשומות וכדומה, ובסופו של דבר הבאתי את כל החומר בפני הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, ואני אומר לכם, אין כזה בדור הזה. היו שניים בדור האחרון, הרב גורן והרב עובדיה יוסף, שני אנשים אמיצים ברמות על, השמיצו הרבה את הרב גורן על כל מיני דברים, לא אכנס לכך. האדם הזה, באמת, פעם כשבאתי אליו, וכשהייתי עוד נער, ואבא שלי, שהיה מנהיג מבדל ביפו, אז הוא היה מקורב אליו, הוא בחר את הרבנים הראשיים וכדומה, אז עובד במחלקת הכשרות, ברבנות, אז יום אחד אני נכנס אל הרב גורן, ואומר לו, שלום הרב, אז הוא אומר לי, שלום צוריאל, הבן של רבי עמוס, כך הוא היה כזה תקיף, לו, שלום שלום הרב, מה הפעם, איזה שאלה יש לך? אמרתי לו, הרב, יש לי בעיה שאיזושהי חיילת משארם א-שייח פנתה אליי וסיפרה לי שיש חשש שהיא ממזרת והיא רוצה, תשתוק לך מכאן! צרה, מי שהכיר את הרב גורן מבין על מה אני מדבר. עכשיו, הוא אדם שמאוד מאוד אהב אותי, כתב לי הקדמה לאחד הספרים שלי והכל, ופתאום גירש אותי מהבית שלו, מהלשכה. אמרתי לו, הרב, למה הרב? אני לא רוצה לראות אותך היום, תבוא אליי פעם אחרת. לא רב, אני באתי לשאול שאלה, עוד מילה, אני לא אראה אותך בחיים. הבנתי, אז לא הבנתי את הנקודה, אחר כך הבנתי את הרעיון. יותר מאוחר הוא הסביר לי, תבין, כשאתה מעורר שאלה על ממזרות, אני חייב להתמודד איתה. אין מצווה להרבות ממזרים. אם אין הכרעה שיפוטית על בן אדם, אתה לא יוצר שאלות על בן אדם. זאת תפיסת עולם, רבותיי, גבירותיי. זאת גישה שאומרת שאין מרבים ממזרים, זה אומר, זה לא שאני סוגר את העיניים,
זה אומר שקודם כל יש לי קונצפציה. הקונצפציה הוא היא שכל אדם שנולד הוא בחזקת כשר. once אמרתי את זה, אז אין לי מצווה לעורר עליו קושי. בית הדין אומר, אם אין לי ברירה, ומביאים את זה בפניי, אני חייב להתמודד. אבל אם לא מביאים את זה בפניי, אדם נשאר בחזקת הכשרות שלו. זו תפיסת עולם. הרב גורן האמין בה. הרב עובדיה גם כן האמין בה, ולכן כשהבאנו את זה אחרי שדיינים בדקו את הדברים, בבקשה אני עוצר. אם האדם מוחזק בחזקת הכשרות, כן. אז למה צריך לרשום אותו ברבנות כחשוד כממזר? אני אענה לך. כי מה שקרה זה שהגברת הולכת לבית משפט, ומקבלת מזונות מגבר אחר שהוא לא בעלה. אני מדבר על הבת שלה, עזוב את האימא. רגע, אבל ברגע שזה... אבל זאת ערכאה שיפוטית, מה שמך? אבנר, זאת ערכאה שיפוטית חוקית במדינת ישראל, שפסקה מזונות שגבר אחר ולא בעלה משלם מזונות עבור הילדה הזאת. אין מה לעשות, זה במתמטיקה, בלוגיקה, אחד ועוד אחד שווה שתיים, אלא מאי. אז אתה יכול להגיד אם ככה, למה בית הדין יכול היה בסוף לשחרר את הילדה הזאת? והסיבה פשוטה. כי הכלים של בית המשפט הם שונים מהכלים של בית הדין הרבני. לבית הדין הרבני יש כלים הלכתיים שניתנו לו כדי להתמודד עם סוגיות כאלה. נגיד לצורך העניין בבית משפט, אני כעורך דין בדיני משפחה קרוב ל-30 שנה, יכול לומר לכם שהרבה פעמים אנחנו מקבלים פסקי דין לא כי ב-100% אנחנו צודקים, אלא אני מספיק מעל ספק מוכיח לבית הדין, לבית המשפט את הדברים. אז מבחינה אזרחית פסק הדין יהיה כזה. כשאני בא לבית הדין הרבני כדי לממזר, צריך 100% כדי לממזר. עד כדי כך שהיה מצב פעם שעשו בדיקת רקמות, ובדיקת הרקמות בניגוד לחוק הוכיחה שהילדה, הילד, הוא של הגבר האחר. הרב עובדיה יוסף, הרב וייס, הרב בן שמעון, הרב גולדברג, הרב ליטקש, 5 דיינים, כתבו פסק דין ארוך, ובשורה התחתונה התירו לילד הזה לבוא בקהל. למה? כי תוקף בדיקת רקמות הוא 99.96, משהו כזה. זה מספיק שזה לא 100%, הרב עובדיה יוסף, אבל היו לו כתפיים רחבות. כדי מה? לשחרר את הילד הזה או הילדה. אבל לכתחילה אני לא אצור בדיקה כזאת. כלומר, בדיעבד אם עשו, שחררו את הילד הזה. למה אני מביא את הדברים? הכלים ההלכתיים הם שונים מהכלים המשפטיים האזרחיים. והתפקיד שלנו הוא להשתמש בכלים האלה כדי לפתור הרבה בעיות. איך? התשובה היא שיש ממזרים. ולמה? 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 כי את צריכה לזכור דבר אחד. DNA זה לא הכל. DNA זה לא הכל. אתן לך דוגמה. אם הבעל היה, נגיד, בחוץ לארץ, הוא יושב בניקרגואה 3 שנים בבית הסוהר, והגברת נכנסה להיריון כאן, האם אני יכול להגיד ספק היא נבעלה לו, ספק נבעלה לאחר? הספק הזה כבר לא קיים. יהיה לי אולי ספק אחד, ספק נבעלה לגוי, ספק ליהודי, כי גוי זה לא ממזרות. זאת אומרת, יש מצבים שבהם אין מה לעשות, אתה מרים ידיים. אבל כל אימת שאני יכול למצוא ספקות, עכשיו תבינו, הספקות זה לא לתחמן את ההלכה. זה לא לעבוד על ההלכה. זה לא לתחמן, זה משהו אחר. זאת גישה שאומרת אינני מרבה ממזרים, והתורה נתנה לך את הכלים הללו לספקות על ספקות, כדי שתוכל להשתמש בהם במקרים הנכונים. לכן אני יכול לבטל קידושין כדי לשחרר עגונה, לכן אני יכול לבטל ממזרות על ידי זה שאני בעצם מיוצר ספקות כאלה ואחרים. תבינו, אני אומר לכם כאחד שחזה בכמה ילדים, מה זה ילדים? הם מגיעים אלינו כשהם רוצים להתחתן, וטיפלתי בשחרור שלהם, אין לכם מושג כמה עושר שיש. אני אמרתי פעם לרב עובדיה, כשהיה לי מקרה שטיפלנו בשחרור ממזר, או ממזרת ספק, אמרתי לו הרב, התנאי שלי הוא אחד, היא מבקשת שאני אחתן אותה.
האם הרב אומר לי שאני בלב שקט יכול לחתן? אומר לי, סע לשלום, אתה יכול לחתן. אמרתי לו, זאת האינדיקציה שלי. כי אתה יכול לומר היתר, אוקיי, מצאנו לה פתרון דחוק, אבל מצד האמת, לילד של השכן אתה תגיד, אל תתחתן איתה. אני רוצה לדעת אם אני בלב שלם יכול לחתן. אומר לי, כן. אמרתי לו, אבל זה ספקות. הוא אומר לי, תראה, הספקות זה עד לפסק הדין. ברגע שנתתי פסק דין ששחררתי אותה, הסתיים העניין. זה מה שנקרא, אלוקים ניצב בעדת אל, יש לך תוקף. איך אתם זוכרים את, את הסיפור המפורסם על תנורו של אחנאי? יש מי שמכיר את הסיפור? אני מניח שחלק מכירים. מה הרציונל של תנורו של אחנאי? שהוא אומר את המשפט הבא, אובייקטיבית, אדם אחד, א' צדק, לא השני. עובדה היא שבת קול אמרה שהוא צודק ולא השני. אבל חכמים הכריעו אחרת. אומר אלוקים, שאלו אותו למעלה בגמרא, שואלים, מה הוא אומר על מה שמתרחש כאן? אתם זוכרים איך ענה אלוקים? זה נכון, אבל בסוף שלוש מילים. ניצחוני בניי ניצחוני. מה זה ניצחוני בניי ניצחוני? תגידו לי, זה נשמע לכם נורמלי שאדם, שאלוקים אומר שבני אדם ניצחו אותו? הוא אומר נקודה כזאת, אני נתתי את הכלים לבני אדם. חלק מהכלים, האפשרויות, זה גם לטעות. ברגע שהם פסקו, זה מחייב. גם אם אני אובייקטיבית יודע אחרת, אבל לא בשמיים היא, אלא בארץ. כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, וקמת ועלית למקום אשר יהיה השם אלוקיך וכו'. כלומר, ברגע שבית הדין פסק את מה שפסק, השכינה אומרת, אני מאשרת את זה. ומותר לטעות. כלומר, אם תבוא לבית הדין ותוכח להם שהם טעו, אז הם צריכים לתקן. אבל לא הוכחת להם שהם טעו, אז גם אם אובייקטיבית אנחנו בת קול יודעת שזה טעות, זה מחייב. תבינו, זאת עוצמה של חשיבה הלכתית. מכאן, ברגע כשאמרתי לכם, בואו נחשוב על פתרונות מחוץ לקופסה, למה התכוונתי? התכוונתי לומר שחכמי ישראל במהלך הדורות פתרו הרבה הרבה בעיות בדרך הזאת. קחו דוגמה ראשונה. ראשונה, אנחנו מממזרות. אני רק אומר לכם בסוגריים, שיש גם פתרונות איך ילד ממזר יכול להביא ילד שלא יהיה ממזר. אם יש זמן, גם זה נפתור את הבעיה הזאת. זה במענה למה שאת אמרת. האם אפשר לעצור שכבר לא יהיו הרבה ממזרים? יש, נראה לפי ה... החיילת, זה מה שאמרתי, סיפרתי שהרב עובדיה אמר לי, כי אמרתי שיצרנו שם שני ספקות. שני הספקות הם כאלה. ספק, האימא נבעלה, כי מה יחסים עם גוי, ספק עם יהודי, ספק עם בעלה, ספק עם השני, מספיק שיש לי כאן שני ספקות לגיטימיים אפשריים, כדי שאני יכול להשתמש בזה להתיר. עכשיו זה הרבה יותר מורכב, אני לא במסגרת הרצאה כזאת יכול לומר את זה, אבל לדוגמה, האם האמא נאמנת לדוגמה, היא נאמנת לפסול את עצמה. לומר שכבתי עם גבר אחר. היא לא נאמנת לפסול את הילד לדוגמה. אז לכן, תבינו שההלכה יכולה ליצור הבחנה שלגבי א' זה יהיה כשר, לגבי ב' יש מושג שנקרא שווי ענף של חתיכה דאיסורה. כלומר, אם נאמר, היא אומרת על עצמה, אני קיימתי יחסים עם גבר זה וזה. היא באותו רגע עשרה את עצמה, כי היא פתחה את הפה. האם אובייקטיבית כל מה שיקרה בעקבות זה לגבי אותו גבר זה חייב? לא בטוח. אבל לגבי עצמה, נגיד אישה באה ואומרת, פתאום אני רוצה שלום בית, היה לה עורך דין שהייתה לה טקטית בהליך גירושין להגיד שהיא פתאום אוהבת אותו. למה היא אומרת את זה? לא כי היא אוהבת אותו. כי היא יכולה לקבל מזונות. להתקבל מזונות, אז אולי הוא ייתן לה את הגט, ייתן לה יותר כסף בגט וכולי. ואולי עוד מעט נספר קצת על מאחרי הקלעים של עולם המשפחה, על הסחיטות ההדדיות והתרגילים שמתרחשים. אבל אני רק רוצה לומר דבר אחד. הנה, קחו דבר מזה, מצב כזה. היא באה, עוד לא הייתה מיוצגת, ואומרת, אני מבקשת גט. למה? כי אני קיימתי יחסים עם זה וזה. ברגע שהיא אמרה דבר כזה,
מבחינת עצמה היא אסורה. זה עוד לא אומר שחייבו אותו בגט, כי אולי היא מבלבלת את המוח. אבל על עצמה היא כבר סגרה את המסך. עכשיו, כי הבעל יכול להגיד, אני לא מאמין לך. אז אי אפשר לחייב אותו, אבל אותה, לה אסור להתראות. אבל מצד שני, יש כאן מצב אחר. פתאום היא הולכת לעורך דין. עכשיו צריכים לתת לו עצות, לתת לה עצות, איך לקבל מזונות, וכו' וכו'. וברוך השם, כל עורכי הדין הם הגונים, ונותנים רק עצות נכונות. אבל איזה אדם אחד שהוא לא עורך דין, לא יודע, סתם חבר שלה, חברה, הלאה, בוא, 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 בוא. עכשיו תגידי שאת מתה עליו. והוא עדיין רוצה אותו, פתחי, יונתי, תמתי, חמדתי, כל המילים היפות האלה. ועכשיו, את רוצה אותו, והוא לא רוצה אותך, עכשיו הוא צריך לשלם לך מזונות. אבל מזונות אישה משלמים לאישה שראויה להיות אשתו. אז זה אומר, אומר לבית הדין, רגע, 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 רגע. אתמול כשלא היית מיוצגת, או כשלא היית, ובוא נגיד, זה לא עורך דין, עורך דין לא היית נצות כאלה, אבל נגיד אנשים אחרים, אז אמרת את מה שאת באמת חושבת, שאת קיימת יחסים גבר זר. אז עכשיו שאת פתאום שינית ומחליטה לשנות, זה, הדין לא ישתנה לטובתך, כי את כבר אסרת את עצמך. מה שאני רוצה לומר זה, שלעיתים יש נפקות למה שאדם פותח את הפה, ולכן אדם צריך להיזהר, לא להוציא מילים מיותרות מהפה. כי אתה יכול לאסור את עצמך ואז זה מסוכן. אז הנה הקטע של ממזרות. הנה הקטע של, נגיד לגבי התרת עגונות. עכשיו תראו, תראה קצת כמה כיוונים מעניינים. עולם המשפחה בתחום הגירושין הוא עולם קשה ביותר. ולמה? אני עכשיו לא נכנס לשאלה הערכית, למה הגבר הוא זה שנותן גט ולא האישה? כך כתוב בתורה. זאת הנחת היסוד. עם זה בית הדין צריך להתמודד מכאן קדימה. עכשיו, מה קורה אותו בעל אומר? לא, רוצה לתת לך גט. תקברי 100 שנה בעגינותך. הבעל נעלם, בכלל לחוץ ארץ, עוד יותר קשה. או הבעל יושב בבית סוהר ולא רוצה לתת גט. מה עושים? אז אמרתם אפשרות אחת, אני אחפש דרך לפסול את הקידושין. וניתן, היו מקרים כאלה. היה מקרה של גבר שהיה, הפך להיות צמח. יפה. היו 2 מקרים. והיו 3 מקרים. מקרה אחד בצפת. מקרה שני במקום אחר שאני לא אומר את השם כדי לא להזכיר. ומקרה שלישי בחיפה. איפה שאני לא, איפה שאני אומר זה כי זה פורסם, איפה שאני לא אומר את השם, אז זה לא פורסם. נגיד בצפת, היה מקרה שבו הגבר הפך להיות צמח. בית הדין בדק שהאדם הזה לא מסוגל, לא יחזור לעולם למקומו. בית בדק שהאישה לא יכולה לתרום לו שום דבר. כלומר, עצם הנוכחות, לפעמים אתה אומר, זה יכול לגרום לו להיות בריא, או להרגיש יותר טוב, כלום. הוא מה שנקרא בעברית לא תקנית זומבי, כלום, חייל מכונות, אין לו סיכוי רברס לרברס. בית הדין בצפת מינה אפוטרופוס לגבר. אתם יודעים שאם אדם נהיה חולה סיעודי אז ממנים לו אפוטרופוס הרבה פעמים לדין, לרכוש וכולי. ובית הדין מה שעשה, סליחה, בית הדין מה שעשה הוא בעצם במינוי אפוטרופוס, עכשיו בעצם הוא צריך לבדוק את כל מה שטוב לאדם הזה. והוא באמת בדק שהוא מקבל את כל הקצבה ואין צורך באנשים. כלומר, לא יקרה לו כלום אם הוא יהיה גרוש או רווק או אלמן או לא משנה מה. ואז הם השתמשו בקונסטרוקציה שאני לא אכנס אליה אלא רק בכותרת שלה, כי אשתדל לתת לכם היום כמה שיותר דברים. הכותרת שלה הייתה שמזכין לאדם, כלומר רואים בזה זכות לאותו גבר לשחרר את אשתו מעגינותה. מתי זאת זכות? אם נאמר יום לפני שהוא נהיה צמח הוא היה בקסח איתה, אני לא בטוח זה זכות, אולי הוא רוצה שהיא תסבול, אז אני לא יכול לייחס לו כוונה שהיה רוצה שיהיה לה טוב. אם היו להם הליכים משפטיים גם כנראה שזה לא. אבל אם הם חיו טוב, והיית שואל אותו רגע לפני אותו צמח, תגיד לי,
היית, אם היה קורא לך משהו כזה, היית רוצה שאשתך תישאר עגונה? מה היה אותו אדם אומר? חס וחלילה. עכשיו, אתה הולך רברס, ואתה מייחס, אתה בודק את הדברים לאחור, וזה לא פשוט, כי אתה בודק את היחסים וכדומה, ובעצם זיקו גט לאישה, באמצעות השליח בית הדין, בית הדין בעצם מעניק לה את הגט וכדומה, זה לא פשוט, התבססו על הרב צבי פסח פרנק, החזון איש וכדומה, תקפו את בית הדין הזה בצפת בצורה קשה ביותר. עד כדי כך שממש התנכלו כמעט למי שכתב פסק הדין. ואני אומר את זה בעדינות. מה? אני יודע. אז אני רק אומר את זה בעדינות, אני הכל אומר בזה. הוא לא קיבל אפילו מינוי לבית הדין הגדול בגלל העובדה הזאת. והוא נחשב אחד מגדולי הדיינים, בעל ידע אדיר וכדומה. זה הגיע לבגץ, שאיזה מישהו שירער על הגט שהוא בכלל לא הבעל, כי הרי הבעל הוא צמח. אבל מה? השופט אליקים רובינשטיין לא אפשר שבית הדין הגדול ידון בערעור של מי שמה, בכלל הוא לא בעל דין, אלא צד ג' פתאום שיגישו ערעור על פסק דין שמי שכביכול מפסיד הוא לא זה שיגיש את הערעור. מה שאני רוצה רק להגיד לכם, שתבינו שזה לא קל לצאת מחוץ הקופסה ולפתור בעיות, כי הנה תראו מה קורה לאנשים כאלה. עכשיו, האם זה צריך לרפות את ידינו? לא, זה לא צריך לרפות את ידינו. האם 100% הוא צודק או המבקרים צודקים? בשביל זה יש הלכה, יש כללים, בית דין שפסק פסק וכולי, במקרה רלוונטי יש עירור, במקרה רלוונטי אין עירור וכדומה, אבל ברוך השם האישה הזאת משוחררת. עכשיו תבינו, זה לא תרגילים של בית הדין. אני אומר שיש כאן משהו שאם לא יקלטו אותו, יגידו הכל קומבינה של ההלכה. לא. יש כאלה שאומרים, טוב, כשרבנים רוצים, עושים פתרונות. לא, התשובה היא לא. התשובה היא הרבה יותר ישירה אבל מורכבת. התורה היא תורת חיים וחי בהם. ולכן לא יעלה על הדעת שבעקבות ההלכה האדם צריך לסבול אם אין אפשרות לשחרר אותו מסבלו. הכל לפי המקרה כמובן. לכן אם אישה בהיריון והיא הולכת וביום כיפור שאלה של צום או לא צום, בודקים מה טובתה. העובר, טובתה וכדומה. היי, זה מצווה מדאורייתא לצום, שבת שבתון, עדיין וחי בהם. שתיים, חשמונאים. אתם זוכרים אותם? עוד בת חנוכה. 148 לפני הספירה, אני חושב. מה שקרה זה, היוונים ניצלו את העובדה שמה? שאסור לחלל שבת, נכון? אז שהיו מלחמות בשבת, החיילים לא הולכים לצבא. לא, נלחמים. יש להם גימל, ככה כל השבת. מה עשו היוונים? ניצלו את זה, ובשבת הם נלחמו נגדנו. בא בית דין חשמונאי וחידש את ההלכה, שמפני פיקוח נפש מותר לחלל את השבת ולצאת למלחמה. ובזכות זה, המערכה השתנתה. אז רבותיי וגבירותיי, הנה השתמשו בכלי שפיקוח נפש דוחה א' ב' ג' והנה שינו חשיבה. האם זאת העבודה להלכה? לא, זה שימוש בכלים של ההלכה. דוגמה אחת. דוגמה שנייה. תראו, אתם שמעתם על פרוסבול, על היתר עסקה? מה זה פרוסבול, מי שיודע? שמיטת חובות, כלומר, אם מגיע שנת השמיטה ומישהו חייב לך כסף, הוא כבר לא חייב לך. לא היו בנקים. אז עוד לא היו, כן? אבל מה כתוב? ראי ליל שמה? נמנעו העם מלהלבות זה את זה. למה? היו כאלה בלופרים, שאיך שמגיע שנת השמיטה, תפסו את המטוס להוואי. נעלמו. שנת שמיטה, אין חוב. אמר אותו מלווה, מה, אני פרייר? עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. כלומר, מה קרה? ההלכה כשהיא עושה שמיטת חובות, זאת חשיבה סוציאלית. זה לעזור, לעשות ריסטארט וכדומה. היא לא נועדה שמה? שאנשים יבלפו אחד את השני ויגניבו אחד את השני. כי אם לא,
אז למה שאני אלווה לך ולמה שאת תלווי לי? יש רצון אחד של להלוות אחד לשני, מצד שני יש מידת חובות כדי לאפשר התחלה וכו'. אבל לא ניצול, זה נקרא, יש ביטוי שבין שלוש מילים, נבל ברשות התורה. שאדם משתמש בהלכה כדי לברוח מחיובים כאלה ואחרים. אז מה עשו? עשו את רעיון הפוסבול. מישהו יודע או יודעת להסביר במילה אחת מה זה? שמעבירים את החובות לבית הדין, ובית הדין הוא הוצאה לפועל, בעצם זה כבר לא חוב שלו, זה חוב שבית הדין כבר זה שייך לו. צד שלישי, בדיוק. עכשיו תבינו, מה בעצם עשו חכמי ישראל בפוסבול? הם יצרו מערכת איזונים יפה. כי מצד אחד הם אומרים, צריכים לקיים את ההלכה ששמיטה היא משמטת חובות, מצד שני היא רוצה שמי שזקוק להלוואה יקבל, ומצד שלישי היא רוצה שלא יהיו כאלה שינצלו את ההלכה כדי לגזול, כדי לגנוב, כדי... מה עושים כאן? ההלכה מאפשרת העברת החובות לצד ג' עכשיו בית הדין ההלכה של השמיטה זה על אנשים פרטיים אחד מול השני, לא בית הדין, כי ברגע שזה חוב לבית הדין, אז בית הדין זה מערכת הוצאה לפועל, זה כבר אין שמיטת חובות, כי זה הוצאה לפועל, זה שם, זה משהו אחר. אז ההלכה, חכמי ישראל השתמשו בכלי הזה ופתרו בעיה, ובזכות זה יש את כל העולם הזה של ההלוואות. אז תראו מה זה גדולה של חכמי ישראל, הם לקחו את ההלכה, ראו את המציאות ויצרו חיבור בין שניהם. אם לא היו עושים את זה, אני מניח שהמשק היה קורס במצב כזה, כי הרבה אנשים היו נופלים פשיטות רגל וכדומה, ככה יצרו את מערכת האיזונים. זאת נראית בעיני חשיבה חכמה או נכונה. כן. רגע, תורו ואחר כך, טוב, ניתן לו ברשותך. יכולה להיות הסבה לא רק לבית הדין, אלא לטובת... לא, אז הצד ג' הזה עדיין יש... אבל אדם, אז יש מיטת חובות. לא. כי זה אדם, אם אתה חייב לי ואני חייב לך... אבל הוא אכן מוריד רק שנה, לא שבע. לא, אבל זה מספיק דקה לפני השמיטה, מה קורה איתי עכשיו? אם זה אדם מול אדם, אבל תראה, הכלי הזה הוא פשוט כי זה... ההלכה היא פשוט שזה גוף, זה לא אדם. עכשיו בית הדין הוא בעצם גוף ציבורי, הוא בעצם יבצע את זה הלכה למעשה. הוא יבצע את ההלוואה, הוא יבצע את ההחזרה, הוא יעשה את הכל. בעצם אני חושב שזה לא ש... אז אתה יכול להגיד, אז למה ההלכה לא כתבה את זה במקור? לא. כל עוד אנשים התנהגו בהגינות, אתה לא צריך, אני קורא לזה, איך קראתי לזה, פתרון מחוץ לקופסה, אתה לא צריך להשתמש בפתרון מחוץ. נגיד את זה ככה, ההלכה בנתה ארגז כלים לפוסק, לפתור בעיות שצריכים אותה, לפתור את הבעיות. אתה לא משתמש בארגז הזה אם אתה לא נזקק לו. אבל הרבה פעמים אתה צריך כלים מחוץ לארגז הזה. לא, הארגז הזה הוא גדול מאוד, אתה רק צריך להכיר אותו. וזה באתי קצת לספר לכם על הארגז הזה. התקופה שלנו הוא בעיה פילוסופית. לא, לא, תראה. אם בחי בהם, הכוונה היא לחיים נוחים, לחיים נסבלים, כן. בשביל מה צריך את ההלכה? אני אסביר. כי אתה סוגר את הלכה. לא, שאלת שאלה טובה. אבנר, אבל רגע, גם הוא שאל שאלה, בבקשה. אז רגע, אני אגיע להגונות, אני אגיד רק כי זו שאלה פילוסופית כללית לכל הנושאים. לא חסרות צרות, אני אענה, תראה. הלכה בונה מערכת נורמטיבית של חברה בריאה. צריך גם לזכור התפתחויות בחברה. נגיד החברה, חברה חקלאית. חברה חקלאית אין בה ריבית. עוד מעט נדבר על יותר עסקה. יש בה יותר מה? ברטרים. אני מעביר אליך א', אתה נותן לי ב' וכדומה. חברה סמי-קפיטליסטית או קפיטליסטית, דיברת מקודם על בנקים וכדומה, אז היא חיה יש משתנים. הגדולה של ההלכה, וביום שזה לא יקרה, אז יש לי בעיה, שהיא יודעת להתמודד עם כל מציאות משתנה. עברית, לא הלכה משתנה, אלא המציאות המשתנה מאפשרת לי להשתמש בארגז הכלים. צריך להבין, כותב החוק הרומאי חוק כזה או אחר לפני אלפי שנים,
כותב החוק היווני דברים כאלה ואחרים. זה התאים לאז. עכשיו צריכים לשנות את החוקים כי העולם השתנה. הלכה אומרת לא, הלכה לא צריכה להשתנות. פשוט המציאות היא משתנה. יש טכנולוגיה, עכשיו תשתמש בהרגש שנותן לך ותראה איך אתה פותר בעיות. עיין ערך מעלית שבת, ועיין ערך טלפון שבת, ועיין ערך המון המון דברים שחלק אני אדבר עליהם עכשיו. צריך להבין שמה זה תורת נצח? שהכללים הם נכונים לכל דור. היישום הוא בהתאם לנסיבות המשתנות, אני משתמש בכלל. כלומר, העיקרון צריך להיות שהתורה תהיה תורת חיים. לדוגמה, אתם יודעים שכתוב בצער תלדי, בעצב, לא? בעצב, סליחה. אז אתם יודעים שהנוצרים, חלק מהם, לא מאפשרים לאישה מה לעשות? פידורל. בדיוק, קבל בזריקת הפידורל. למה כתוב? בעצב תלדי בנים, תסבלי. סליחה. והיהדות אומרת בדיוק את ההפך. למה? זה שקיבלנו עונש על דבר מסוים, זה לא אומר שאין לך את הזכות להקל על העונש. אין לך את הזכות לחיות את החיים. זאת אומרת, אסור לך להקצין את זה, זה כמו שבוא ניקח את התפיסה הנוצרית שאומרת שהנזירות היא אידיאל. תגידו לי, אם כל העולם בשנת 2018 יחליט שהוא נזיר, מה יקרה ב-2050? נזיר. כולם יהיו נזירים. מה יקרה בשנת 2050? כמה יישארו בעולם? 2100. אפס. למה? כולם מתים, אף אחד לא מתחתן, אין ילדים, אז אין יותר עולם. אני תמיד אומר, ישבתי פעם בוויכוח בין דתי של דתות, אסלאם, יהדות ונצרות בקליפורניה, באוניברסיטת סטנפורד, ודיברנו על הוויכוח בין הדתות, דיברתי איתם על הברית החדשה, על הקוראן, למדתי את הספרים הללו, והתמודדנו, ואמרתי, בואו תראו דבר אחד, מתי תזה, תפיסת עולם נבחנת כראויה או לא ראויה? אם אני אקח אותה עד אבסורדום, האם היא יכולה לשרוד? אמרתי, אם הגישה הזאת שמדברת על נזירות כאידיאל, כולם ילכו לפיה כי זה האידיאל, והעולם לא יתקיים, ברור לכם, אז מה ענו לי אותו נוצרי, חכם דת נוצרי? אל תדאג, רוב האנשים רוצים להתחתן להביא ילדים. מה זה רלוונטי? אבל אם אתה מחנך לכך, וכולם יקבלו את הגישה שלך, אז מה יקרה בסוף? אז הסטודנטים הבינו את זה. אמרו לו, עדיף שתשב. בסדר, שמענו. עכשיו, אני, לכן דיברתי על הפילוסופיה, עכשיו אני מגיע אליך להגונות. אתה מדבר על ליברליות של בית הדין הגדול, ושיש ארגז כלים לטפל בו. למה לקח לבית הדין הגדול ולרב עובדיה יוסף 30 שנה לקבל החלטה לגבי נשות חללי הדקן? ברוך אתה אברהם שהכל נהיה בדורו. אתה שואל שאלה שאני לא רוצה להרחיב בה, אבל תכף את העיקרון שלה, בסדר? שאלה היא טובה. למה יש מקרים שהרבה שנים לוקח לפוסק עד שהוא מוצא יותר? וזה לא אחד, זה סריה. כמה? 68 היו שם, אם אני לא טועה? כמה? 60. משהו, זה אוקיי. או נעדרי יום כיפור. מלחמת ההתשה, בעיקר אבל יום כיפור וכדומה. כן, לא, הוא אומר, אבל לוקח זמן עד ש... הרב עובדיה, אבל הוא זה ששחרר זה, זה. עכשיו בוא תראו, אדון יהודה שואל שאלה טובה, למה לוקח להם הרבה זמן עד שהם פותרים בעיות בצורה כזאת? יש למישהי רעיון או מישהו רעיון לענות תשובה ליהודה? תראו, אתם אומרים הרבה דברים נכונים, ואם אני מחבר אותם, אני אגיד את המשפט הבא, יהודה, תראה. החוכמה של פוסק היא לא להגיד, אתה יודע מה, אני מקל, כל בעיה שיש לך בו אליי, everything you need, just come to me. ואני אפתור לך, כי זה נראה כאילו אתה רב או פוסק של כפי, איך זה נקרא, תוכנית כבקשתך. אז זה הופך את כל ההלכה לחוכא ואטלולא. זאת אחריות של פוסק לקבל החלטה כזאת. אתם צריכים להבין לדוגמה את הדבר הבא, דיברת על חללי דקר וכדומה. אם לא מצאנו את הגופות,
יש מושג של המים שאין להם סוף, אני לא אכנס לפרטי הלכה וכדומה, אבל אם הגופה לא בפנינו, יש הביאס קורפוס, אתם מכירים את הביטוי הזה, הביאו את הגופה. אז איך אני יכול להגיד שהחייל הזה נפטר, מת? אז מה אתה אומר? אני לוקח מערכת נסיבתית. תראה, המקום הזה אין אפשרות לשרוד בו, אלא אם ככה וככה. בעומק הזה יקרה ככה וככה. אני, זה יפה, זה ראיות נסיבתיות. עדיין צריך לזכור דבר אחד. נגיד שאותו אחד נשוי, אותו חייל, ואשתו, אתה מתיר אותו ואומר שהוא מת, הוא חלל, מה אתה בעצם אומר? שאשתו מה היא? אלמנה. אם היא אלמנה, היא יכולה להתחתן עם גבר אחר. אם היא יכולה להתחתן עם גבר אחר, מה היא יכולה לעשות להביא? ילד לעולם. אם הסתבר שהבעל שהוא לא מת, אז מה יהיה הילד עכשיו? ממזר. תבין שפוסק הלכה צריך הרבה אחריות כדי להגיע למסקנה. עכשיו תראה, ועובדה היא שמעט מאוד כמוהו. זאת אומרת, הוא לקח על הכתפיים שלו אחריות ענקית. הוא היה רב בית הדין הגדול, מתוך כמה רבנים יש שם? אז תקשיב, תראה, בבית הדין הגדול, בבית הדין הגדול יש לך. אף אחד לא הסכים לקבל את זה רק אחרי שהוא שוחרר מתפקידו, והיה אדמו"ר, רב ראשי, הוא לקח על עצמו. בוא תראה, בוא, אני אומר לך בגילוי לב, אתה צריך להבין דבר אחד. הכוחות שמחמירים יותר חזקים בחברה. הם יותר לוחצים. אחד שמתיר, הנה היא דיברה מקודם על אותו אדם, אותו דיין, שעושים לו בעיות עד היום וכו'. הכוחות שמשתמשים בכוח היתר, הם חוטפים על הראש הרבה יותר. עכשיו תראה, קל מאוד להגיד, יאללה, קח על עצמך אחריות, מה אכפת לך מה שיכתבו עליך, שיפגינו נגדך, יגידו שאתה כופר, יגידו שאתה רפורמי, יגידו שאתה קונסרבטיבי, יגידו ריקונסטרוקציוניסטי, לא משנה מה. קל מאוד לנו להגיד לבן אדם ככה, אבל הוא לא עושה את זה כדי להיות נחמד. הוא, ואני ישבתי איתו לא מעט פעמים מהרב עובדיה, הכרתי אותו עוד שהוא נבחר לרב ראשי לתל אביב, כשאבא שלי בחר בו, וראיתי את החשיבה שלו. החשיבה שלו הייתה באמת כוח היתר עדיף, כוח היתר הוא עדיף, אבל אתה צריך גם כן כלים. תראה, הרב עובדיה בעצמו, אם אני אביא לך דוגמה, שהרב עובדיה אמר את המשפט הבא, עכשיו אני לא אכנס לפוליטיקה, אני נכנס עכשיו להיבט ההלכתי הטהור, בואו לא נגרר למקומות אחרים. היה מקרה שהרב עובדיה, הרב חיים וולוז'ין לפני כן, כתב לבעל מנחת אהרון, בעניין העגונה מווילנה, שמעתם על הרב חיים וולוז'ין? זה פורסם. שמתי עיני על כל דברי כבוד תורתו. כבוד תורתו השני החמיר. אלא שכבוד תורתו נוטה לחומרה מפני מה? שאין הדבר מוטל עליו. מה הפירוש? אתה יושב בישיבה וכותב פסק דין, או כותב איזה רעיון שצריך להחמיר. העגונה לא יושבת לפניך, אתה כותב דיסרטציה. אני, היא יושבת לפניי ומבקשת פתרון. אז אני צריך להתמודד עם הדברים ולא רק לכתוב מאמר אקדמי. ואף אני הייתי כמותו, כותב הרב חיים וולוז'ין, טרם הוטל עליי עול ההוראה, ונעתה שאלו על צווארי עול ההוראה, ראיתי חובה לפניי להתחזק בכל כוחי, בכוח הדהיתרה, על תקנת העגונות. מה הוא בעצם אומר? קל מאוד לכתוב מאמרים שלא, שאסור פה ואסור שם וכו'. השאלה היא, כאשר אתה מגיע לתכלס, ואתה זה שדיין, דיברת בבית הדין וכו', אז יש כאלה שעדיין נשאר, בבית הדין נשארו כאילו הם היו ראשי ישיבות לפני כן, ויש כאלה שחצו את הרוביקון ומבינים שאני ברגע שנשב כאן בבית דין, אני חייב למצוא כל פתח במסגרת ההלכה, כמו שאמר הרב וולוז'ין. הרב עובדיה אמר, היה מקרה שהתיר עגונה, שאלו אותו, מה יקרה אם הבעל יחזור? אתם זוכרים את הסיפור של בעל שחזר? יצירה ספרותית? שי עגנון, איך קוראים לזה? יפה. מנשה, לא? כן. שנשני, שכחו אותו, כל שם הרי יש לו שם משמעות. ככה אני זוכר שלמדנו בשיעור ספרות לפני יותר משנתיים בתיכון. אז
הרי בסוף שם הבעל מגיע, הוא מגיע ונמצא בבית הקברות ורואה את מה שקורה, ואתם מבינים את הטרגדיה, כי הגברת שם כבר התחתנה וכו'. אומר הרב עובדיה, שואלים אותו, מה יקרה העגונה שאתה איתרת ואמרת שהבעל שנעלם מוחזק כמו דקר, מת? מה יקרה אם הוא יחזור? וואו, זה בלגן. כי אם יש את איש, היה מקרה של חכם צבי שהתירו אותה ובעלה חזר. אז הוא אומר, עונה להם הרב עובדיה תשובת מחץ, וכי בגלל זה עמדו מלהתיר שאר העגונות? אז היה מקרה אחד, הפעלתי שיקול דעת נגיד ותהיתי, אבל לא בגלל זה מעט צריכים לסבול שאני לא אתיר אותם. זו עדיפה טעות אחת, כבר עדיף לא לטעות בכלל, אבל הוא אומר, זה הכלים שנתנו לי. אבל האם בגלל הפחד הזה, זה נקרא יראה הוראה, שאני לא אקח על עצמי אחריות, אז בסוף מה אני אעשה? אז יופי, שב אל תעשה עדיף, אני אגיד, ספק לחומרה. הרב ותסו אומר, זה בדיוק ההפך. התשבץ כתב משהו מדהים. היה מקרה שבו התעללו באחת הבנות, באישה, וביקשה שחייבו את הבעל בגט, ואותם דיינים לא כל כך נתנו לחייב בגט. אומר להם התשבץ, הוא מצאצאי הרמב"ן, הוא צייר אותה הבעל, הרעיב אותה, והיו שאמרו, בואו תחזירו את האישה לבעלה. אומר להם התשבץ, התשבץ זה רבי שמשון, שמעון בעץ, דורן, אומר התשבץ המשפט הבא, אילו אהבו דידו לא אהבו אמרי אחי. אתם יודעים מה הפירוש? הוא אומר לדיינים האלה, אלה שאומרים בוא נחזיר אותה, אם זאת הייתה הבת שלך, כמה היית אומר אותו דבר להחזיר אותה לפני המנובל הזה? זאת גישה של פוסק, זאת גישה שונה. ולכן הרב ורצ'ל לדוגמה כתב בהסכמה לספר שלי, הדיין לא להתחסד יותר מהשולחן ערוך, להיות צדיק על חשבון סבל אחרים. בקיצור, מה שאני רוצה רק לומר דבר אחד, שהתפקיד של הדיין זה לא לחשוש מהתמודדות, גם מטעויות, אבל לא להיות קל, להגיד טוב בוא נפתור כל דבר. כעת אני רוצה להתקדם, דיברנו קצת על ממזרים, דיברנו קצת על עגונות, דיברנו קצת על פתרונות של פרוסבול. ברמז אני אגיד, לא מעבר לזה, כי זה הרבה יותר מורכב על ממזרים, שיש מצבים שאם הממזר עצמו לא הוא זה שקיים יחסים, אלא באמצעות הזרעה מלאכותית, ישנה דעה שהילד כבר לא יהיה ממזר. תחשבו על איזה פתרון יכול להיות בעקבות מה שאמרתי עכשיו, ואני לא רוצה להרחיב. יש מחלוקת על כל ההזרעה מלאכותית, הפריה מלאכותית, האם מותר או אסור? כי אם אתה מביא לאישה זרע של גבר אחר, אז הילד לכאורה מה הוא? ממזר. כאן יש מחלוקת. היא נשואה. אל תפחד, אני כאן להגנתך. יהודה, אתה יודוך אחיך. כן, בסדר. אבל אין פה את הקטע של בעלה לו, לא לבעלה לו. רגע, הופה, מאיפה אבנר, מאיפה באת היום? כאן הגענו, כאן הגענו לשאלה מאוד מעניינת, ואני רק זורק לכם איזשהו נקודה קטנה, איזושהי נקודה קטנה. מה גורם את הממזרות? האם יחסי אישות או ההיריון? אם אני אגיד שההיריון הוא זה שגורם את הממזרות, ואם יש את איש, אז הילד יהיה, למרות שזאת הייתה זרעה מלאכותית, אבל היא בהיריון. ואם אני אגיד שממזרות נולדת רק עם הגבר והאישה קיימו יחסים, אז מה קורה בזרעה מלאכותית? כן? אז תדעו לכם שהסוגיה הזאת חוצה את חכמי ישראל. שתי גישות, האדמו"ר מסאטמר מצד אחד והרב פיינשטיין מצד שני. מי לדעתכם המחמיר? מאיפה אתם יודעים? המחמיר הוא האדמו"ר מסאטמר. האדמו"ר מסאטמר אומר שזה תלוי הריון ולא תלוי ביאה.
הרב פיינשטיין אומר, ומאיפה הרב פיינשטיין מביא את הראייה? מישהו שמע פעם על, על המקרה של בן סירה? לא על השחקן. מה קרה שם, מישהו זוכר? האישה התעברה באמבטיה. הבת של מי? של ירמיהו הנביא. ירמיהו לפני כן היה באמבטיה. לא הסטוש, זה היה אמבטיה, ג'קוזי. והיא נכנסה אחריו לאמבטיה. הוא יצא, היא נכנסה. ראו זה פלא, נכנסה להיריון. זה היה הסיפור. זה הסיפור. עכשיו אתה, יש לך דמיון מפותח, אני רואה. אני לא אחראי לדמיון שלך. לא, לא, לא. עוד מעט רגע אני אגיד לך שאתה לא ריאלי. אני ריאלי במה שאתה ריאלי, אבל זה לא ריאלי בריאליות הזאת. אני אגיד לך. עוד רגע תראה עד כמה זה יפה. כי בעצם היא נכנסה להיריון מטיפת זרע שנגיד נפלטה לו כשהוא היה באמבטיה. עכשיו, ומה נפסק? שהבן הנכד של ירמיהו, הוא גם הבן שלו, והוא גם הנכד שלו, כן, זה ברור. כשר היה. או, יש רבנו פרץ כאן וכדומה. אם אתה אומר שהוא כשר, זאת אומרת, לא מעניין אותי עכשיו אדון היושב שני לימינו של יהודה. מה שכבודו? מר נחום. נקרא לך נחום, נכון? תמר נשאיר לאחרים. לא מעניין אותי פיזיולוגית איך זה קורה. איך אפשר באמבטיה שטיפת זרע חודרת לרחם. טכנית זה לא מעניין אותי, תהי מעניין משהו אחר. הנפקות ההלכתית של הסיטואציה. מה בסיטואציה קרה? היו יחסי אישות או לא היו? לא. הייתה הפריה כזאת או אחרת? כן. ומה נכתב בהלכה? שהילד כשר. אומר הרב פיינשטיין, מזה אתה למד שמה? שאם יש לי הפריה חיצונית, אין בה יחסי אישות, הנה פתרת בעיה. או, טוב. יש לי כאן תלמידות חכמות בקהל. בסיפור הזה זה אגדה, זה לא הלכה. או, אתה גם מעלה נכון, רבינו. גם זה נכון. אז אני אגיד לך משהו. זה מה שאמרתי לנחום. האגדה לא מעניינת אותי מה באמת היה שם או לא היה. אותי מעניין שנקבע שהילד הזה הוא כשר. כלומר, לקחו סיפור, בין אם התרחש ובין אם לא התרחש, קבעו שהתוצאה שלו שהילד כשר. אותי מעניין מה, את העיקר מהסיפור ולא את הטפל. איך זה קרה, מתי קרה, ריאלי, לא, לא מעניין אותי. היום אגב בעידן ההפריות, אז אנחנו רואים שכן אפשר להיכנס להיריון, בלי מה? בלי יחסי אישות. האם אפשר על ידי זה שבאמבטיה איך שזה, זה כבר טכנית, זה לא מעניין אותי ברגע זה. אותי מעניין לקחת, מה עשה הרב פיינשטיין? לקח מהסיפור את המשמעות ההלכתית שלו, ואמר שהועיל ונקבע שהילד כשר, אז אם אני אביא לכם, הזמן הוא קצר, אבל אני אביא לכם את זה, הנה, כתוב במדרש בן סירא, וזהו בן סירא שהיה בן ביתו של ירמיהו והיה בנו, כי ירמיהו היה מוכיח את ישראל שהיו רוחצים באמבטים, עושים זרע לבטלה, תפסו את ירמיהו והכריחו להיכנס לאמבטיה ולהוציא זרע, ואחר כך נכנסה שם ביתו לרחוץ עצמה, ונבלה בה הזרע ונתעברה ממנו, וילדה את בן סירא שהיה חכם גדול. מה שחשוב זה שאומר רבינו פרץ, רק רגע, הוא כותב לדוגמה שאם אין ביאת איסור עוולת כשר, והרב פיינשטיין כותב, ושפיר כתבתי מה שהביא שחולקים וסוברים שעוולת ממזר אינו כלום, מי שטוען שילד ממזר הוא לא כלום, דיין בכוחם לחלוק על כל רבותינו לפי דיני התורה המוארים בגמרא, הנה עצם הדין הוא דבר ברור ופשוט שאיסורי עריות הם במעשה הביאה ואינו משום הזרע שיוולדו מזה. אבל הרב יואל טייטלבוים, שהוא... איך מבינים אותו מול הרב פיינשטיין? הרב מסתכל, הוא לא פוסק, הוא אדמו"ר. הוא היה פוסק.
הוא נחשב, הוא נחשב, יש ויעל מוישה, כן? אתה מכיר את זה ודאי. לפחות הוא נחשב אצל רבים כמישהו רציני, ואני לא אזלזל. הרי יש לנו מחלוקת איתו גם בנושא הציונות, שהוא בכלל טען שכל הציונות זה שלוש שבועות, וזה כפירה, ואל תגיד, לא ניכנס לזה עכשיו. אבל בכל מקרה, הרב טייטלבום, אדמו"ר מסאטמר אומר, אדרבה, עיקר האיסור הוא הכנסת הזרע ולא הביאה. הנה שתי גישות. אז אלה שלא מאפשרים את ההפריה, מה אומרים? הולכים לכיוון הזה. ואלה שמאפשרים הולכים לכיוון הזה. עכשיו, היום יותר ויותר כל הרעיון של הפריה התפתח. מדברים על חוקים, פונדקאות, כל מיני, אתם יודעים, הרי לא ניכנס לזה עכשיו, אבל תראו דבר יפה, שבעקבות הרב פיינשטיין פתרנו הרבה בעיות. היה לי מקרה שבו, לא זמן קצר, לא אכנס אליו, אני רק אומר שבדרך הזאת יצרו מצב של נשים, נגיד היה מקרה, אני רק אומר בכותרת, של אישה שבעלה ברח מארץ, ובת אחת שלה מתה מוות הריסה, והבת השנייה נשארה בחיים, והיא אמרה לי, צוריאל, אני רוצה עוד ילד. אמרתי לה, טוב, בסדר, אבל בעלך לא כאן. לא יודע, אז תמצא לי פתרון. הצוריאל רץ לדיינים ומחפש, מחפש, מחפש, ושורה התחתונה, התירו לעשות את ההפריה וכדומה. אז שוב, למה יעדיפו גוי ולא יהודי, גברת... איך? ז'נט. לא שכחתי אותך, בסדר. למה? תבינו, קודם כל אם זה גוי, אתה גם לרבי מסאטמר פותר בעיה כאן. עכשיו תבינו דבר אחד, אתם צריכים להבין, או צריכות, היום בתקינות הפוליטית, איך אומרים אגב? צריכות צריכים. תבינו דבר אחד, בא ילד להירשם לנישואין, באה ילדה להירשם, ילדה, נערה, בוגרת. עכשיו, אם יש לו כתם לפי חלק מהגישות, ויושב לו ברבנות אחד שהוא בגישה כזאת ואחרת, יש בלגן. מה תפקידנו כמה שיותר למנוע אפשרויות שמישהו יוציא עליו לעז? עם גוי המציאות היא הרבה יותר פשוטה. אצל יהודי גם יכול להיות שהוא יהיה אח שלו, כי הרי לא יודעים מי זה ומי זה. אז יש בעיות וכו'. אבל מה קרה אם עשו הפריה כבר מיהודי? אז נקבע חד משמעית, והרב עובדיה יוסף כתב, הוא והרב אלישי וכדומה, שמכירים כאלה, והם התירו, והילד הוא קשר לכל דבר. אז תבינו, בין לכתחילה לבין בדיעבד. עכשיו אני אלך אתכם צעד קדימה. היתר עסקה. תראו שלוש דקות דבר יפה. פתרונות מחוץ הקופסה. לפי ההלכה, מותר לקחת ריבית או אסור? תגידו לי, יש מישהו כאן שאין לו חשבון בנק? יש מישהו כאן שלא משלם ריבית בבנק? לא, כולכם יש לכם רק, אין לכם מעובר, כולכם אתם רק בפלוס. אז אתם כולכם מקבלים רק ריבית, אתם לא. למה? אתה מקבל ריבית אפס. כן. אבל לקחת ממך אתה משלם ריבית, אל תדאג. לקחת על המינוס זה לא יהיה אפס. אז תגידו לי, איך כל הדתיים יכולים לחיות עם הבנקים? יופי! מה זה היתר עסקה? זה כתב שמאפשר על פי ההלכה. שים לב איך אמרת את זה, אדון... דודו. דודו יקירנו בתקופת הפלמ"ח, שאלו שאלה, האם יש פתרונות מהסוג הזה? מה עושים? אני רוצה להגיד לך, דבר מאוד יפה. אחת האנשים כאן אמרה, יש איזה משהו כזה בבנק, כתוב יותר עסקה. טוב, אתם הדתיים, תסתדרו, יש לכם משהו, לכו הביתה. הכל מסודר. מה זה יותר עסקה? זה שווה הרצאה, שווה נעשה אותה בדקה ואחרי זה שתיים. לפי הלכה אסור לקחת ריבית ואסור לתת ריבית. יצרו קונסטרוקציה יפה. אתה צריך 1,000 שקל, אני נותן לך 1,000 שקל. חצי, 500 זאת הלוואה, ו-500 זה פיקדון. 500 ההלוואה, אתה צריך להחזיר לי בדיוק כמו שקיבלת. ה-500 השניים, אני נותן לך אפשרות לעשות איתה מסחר. לך תעשה מזה בנייני, מה שאתה רוצה. אני סוגר איתך מראש את אחוז הרווח בינינו. תרוויח 1,000,000,000 דולר, אין בעיה, זה לא בעיה שלי. תרוויח 100 שקל, אני רוצה את
אחוז שסגרנו בינינו, שזה אחוז על הרווחים שאתה תעשה. ממילא, למה אין בעיה של ריבית? כי את ההלוואה אתה מחזיר בדיוק לפי ההלכה, אין ריבית. הפיקדון שאתה נותן לעשות עם זה עסקים, זה בעצם שותפות ביני לבינך, ביני לבינך, ברווחים שלך. אם אתה מרוויח, למה אני לא ארוויח? זה לא ריבית. זה להיות שותף עסקי איתך. עכשיו, איפה המבחן להוכיח שזה לא ישראבלוף? כי מה, זה ככה? כאילו? לא. מה יקרה במצב שאותו אחד שקיבל את ההלוואה הפסיד את הכסף? ויש ראיות, הוא לא פשע, הוא לא התרשל, הכל לפי הכללים. ועכשיו בא הבנק ואומר שהבן אדם הזה חייב, הוא נגיד לבא 100,000 שקל, עם הריביות, הוא הסתבך, הגיע ל-344,000 שקל. מה אומרת ההלכה במקרה שיוכח שהוא באמת לא פשע ולא התרשל, או נשבע שהוא או עבדים לפי העניין? כמה ההלכה אומרת שהוא יצטרך שלם? אני אגיד לכם. 50,000. למה? ההלוואה המקורית היא 100,000. 50 הראשונים זה לא מותנה, אתה מחזיר לי את הקרן. החצי השני הרי הוא מה? שותפות עסקית. קבלנו אחוז רווחים בינינו. אבל אם באמת הפסדת, אז בהפסד שני השותפים נוסעים בהפסד. היה לי מקרה כזה מול אחד הבנקים, ואני לא אמר את השם שלו, שבו הצגתי בן אדם, שמת הפסיד כסף, אשכרה, אמיתי, לא גנב, אמיתי. והגעתי לבית המשפט, ותבעו אותו, זה תביעות בסדר דין מקוצר, מי שמכיר את זה, וכתבתי יותר עסקה, והפסיד, וזה. יותר מזה, רשמתי את החייב לשבועה בבית הדין הרבני, שהוא נשישבה, שהוא באמת לא פשע וכו' וכו'. הבנק סרב לשתף פעולה עם השבועה. הגעתי לבית המשפט השלום, נתנו לי בעיטה ממקום שלא נהוג לדבר עליו, אמרו לי, אל תבלבל את המוח בעברית פשוטה, מה זה הסיפורים האלה? לא, הדתיים הרגיעו אותם, שיש להם יותר עסקה, הם חיים טוב עם זה, ריבית, לא ריבית וכו'. הרערתי לבית המשפט המחוזי, הגעתי בפני הרכב של שלושה שופטים רציניים ביותר, והשופטת, ראשת ההרכב, אמרה לנציג הבנק, אמרה לה, תקשיב טוב, אני יודעת שאתה מרגיש לא בסדר עם הסיפור הזה, אבל מה לעשות שצוריאל צודק? אתם חתמתם, יש לכם, הוא הביא תמונה שעל הקיר שלכם יש היתר עסקה. ומה לעשות שהיתר עסקה זה מה שהוא אומר בדיוק, ולכן הוא צריך לשלם רק את ה-50% רק של הקרן. לא, אבל יש פסיקה שזה נועד רק לרצות הדתיים. אמר לו, אין בעיה, אני אכתוב פסק דין שהבנק מודה שהיתר עסקה הוא פיקציה. ואם אני אכתוב את זה בפסק הדין, אני מודיע לך שכל הדתיים עוזבים את הבנק שלך. ברגע זה, אני לא בטוחה שאתה תישאר עורך דין יום אחד נוסף בבנק, כי אתה הרסת לחלוטין את הבנק. בכל אופן, יש כמה דתיים במדינה שעוזבים בנק שלם, לא פשוט. ובית הדין גם פסק, שאם הבנק יסרב להליך השבועה, בית הדין יכריז שזה פיקציה. יונה, תקשיב, אם אני אתן לצוריאל רשות להתגונן בתיק הזה, אני מודיע לך שתהיה כותרת ראשית בעיתון גלובס היום, שכל החייבים יש להם פתרון, ילכו להישבע, והכל יסתדר, ישלמו רק מעט מאוד כסף. המשרד של צוריאל יוצף בעשרות אלפי חייבים, והכל בסדר, והבנק שלך ילך לאבדון. אני מציע לך, שמע לי יצא טוב, צא החוצה איתו, תגיע לפתרון פשרה שלא יהיה כפסק דין, אבל ששניכם תהיו מרוצים. מה, את עוזר? אין בעיה, אני מתחילה להכתיב את פסק הדין. ופסק הדין אמר שהיא נותנת לי רשות להתגונן ולהוכיח את טענותיי וכולי. פתאום הוא מבקש התייעצות, הוא יצא החוצה, והתייעץ עם מי שהתייעץ בהנהלת הבנק, ואמרו לו, מהר מאוד, לא משנה מה נגיע להסכמה, רק שלא יהיה פסק דין, כי זה ישבור את הבנק. יצאנו החוצה, ואני מודה שמחוב של מאות אלפים, בסוף הסכמתי לתת לו 24,000 שקל, ו-24,000 שקל בתשלומים של 100 שקל לחודש, וה-100 שקל לחודש, אחרי חצי שנה הוא התקשר אליי ואמר, תעשה לי טובה, לא רוצה את הכסף שלך, לא רוצה כלום,
בוא נחתום על מחילת חובות, אני רושם את זה בבנק כהפסד של הבנק, ואף אחד לא ידע את מה שהיה, לא היה ולא נברא, גם לא משל היה. אמרתי לו, ליבי ליבי עליך, אבל אני אכבד את בקשתך בהכנעה. וככה פתרנו את הבעיה. עכשיו... לא, אבל הוא חתם על היתר עסקה. הבנק הוא זה שמתחייב. ואני רוצה להגיד לכם, תראו, מאז המקרה שלי, הבנק שינה את היתר עסקה שלו. שיהיה קשה יותר לחייבים. זה לא פשוט היום, כי היום היתר עסקה הרבה יותר מורכב. אבל הנה תראו כלי הלכתי, שההלכה נותנת, הנה, עשו ריבית, אבל החברה הופכת להיות כזאת שבנקאות זה חלק אינטגרלי מהחיים שלנו הכלכליים, פתר את הבעיה, אין ריבית, המבחן של המקרה שיותר עסקה הוא המקרה שלי. האם במקרה שלי הבנק היה מנצח, יוצא שהיותר עסקה הוא בלוף. וזה מה שאמרה השופטת שקיבלה את עמדתי, ובזכות זה ברוך השם זה יצא לטובה. אבל אגב יש שופטים שרואים את זה אחרת. אבל מה אני אומר לכם, הנה עוד פתרון מחוץ הקופסה. זה לא בלוף, זה פתרונות יפים, ואם אני רואה את השעון, אני אומר לכם, לא, בדיוק ההפך, כי למה? שים לב, את ההלוואה, את מה שצריך לתת, הוא יחזיר, מחזירים את הקרן. את החוב השני, זה השותפות עסקית. אתה מסכים איתי שאתה ואני יכולים לעשות שותפות? אנחנו משקיעים ביחד בפרויקט, מותר להחליט שהרווחים שלי יהיו 30%, ואתה 70%, 10% ו-10% ו-90%, זה שותפות עסקית. המבחן של שותפות עסקית הוא מה קורה אם יש הפסד. לא כאילו. עובדה היא שכאשר הוא הפסיד, עובדה היא שבסוף הוא לא היה צריך לשלם את זה. זה הוכחה, איך? אם הוא היה מרוויח הרבה מאוד כסף, אם הוא היה מתחלק עם הבנק? לא, הוא היה מקבל את האחוז שסגרו איתו, אז אין בעיה. כי האחוז הזה, אחוז הרווח שסוכם מראש, אני יכול להסכים איתך שליש רווח, 5%. בשותפות עסקית יש שניים. אתה האח הגדול, אני הפשוט, אני שם קצת, אתה הרבה. אנחנו מסכים בינינו על סיכונים, סיכויים וכולי. זה לגיטימי בכל שותפות עסקית. עכשיו אני אתן לכם עוד נקודה מהתחום שאני מתעסק בו, וזה מעולם הירושה. קודם כל, כולם כאן שיהיו בריאים עד 120, באריכות חיים ואיכות חיים. כולם יודעים ש... ממש, אני אשתדל, שתי נקודות אחרונות. כולם יודעים ש... יש שני מצבים. אחד, לפני הנישואין, ושניים, במקרה של לא עלינו, אחד הולך לעולמו. נתחיל בלפני הנישואין. ההמלצה שלי, יש לכם ילדים, יש נכדים, יש אחים, יש אתם וכולי, שהסכם ממון שבעצם מסדיר את התנאים בצורה ברורה בין הצדדים, בין הבעל האישה, חייב להיות חכם באופן כזה שהצד השני, אם ירצה להתגרש עם אחד, לא יוכל לסחוט אותו, כי פתרתי את זה בצורה נכונה. שתיים, קורה שאתם נותנים לילד שלכם דירה, אבל אתם רוצים שאם יקרה משהו, הצד השני לא יקבל חצי. ואני יכול לגלות לכם שבית המשפט הרבה פעמים, אחרי הרבה שנות נישואין, למרות שההורים נתנו את המתנה לילד, בית המשפט פסק שזה משותף. היו מצב כאלה. אחת העצות שאני יכול לתת לכם, זה לאו דווקא בהלכה, אבל זה מתוך החשיבה שלי מחוץ, אז גם את זה, זה באמת לעשות אפשרות אחת, זה לא להעניק לו את הדירה עולה, אלא לתת להם את זה בסחירות של שקל לשנה ולהישאר הבעלים של הדירה. ואז יש בלגן ביניהם, בהסכם דרישת פינוי 90 יום וכולי, גם 30 שנה זה לא יהיה רלוונטי. אפשרות שנייה, היא להחתים את שני הצדדים שהבן הזוג או בת הזוג שלא מקבל, מודעים לכך שהמתנה היא אישית. הבעיה שלא תמיד זה נעים כשמתחתנים, אז זה לא רומנטי. אז אפשרות שלישית היא לרשום הערת הזרה על הדירה, שבה אתם נותנים את הדירה מתנה לילד, והילד חותם לכם על התחייבות למיליון שקל, לצורך העניין, לא משנה כמה שווה הדירה. וההתחייבות הזאת משכנתה לטובתכם. ממילא אם קורה משהו, יש לי בטאבון, בנסח, משכנתה ראשונה לטובת ההורים.
אז אם הוא ירצו חצי, צריכים להחזיר את המשכנתא, כמו בנק. בעצם המשכנתא זה כל הדירה. אז ככה אתם מגינים על הילדים שלכם או הנכדים שלכם. אני אומר לכם למה אני מציע כל מיני הצעות מהסוג הזה, כי היום בית המשפט, אני יכול לגלות לכם רוחבית, שבתי המשפט היום עושים לא מה שהם רוצים, אבל היום לבית המשפט יש איזושהי תחושה של פרשנות, כל אחד מסביר מה האדם הסביר היה חושב במקרה כזה, מה התכוון האדם הסביר וכדומה. למנוע את האפשרויות שבית משפט הוא זה שיכתיב לי מה אני התכוונתי לפני 20 שנה, זה מראש ליצור מנגנוני הגנה. אגב, יש הסכם קדם נישואין שגם יוצר מצב שבו כל אחד מתחייב לשני לשלם כל חודש $1,500 או חצי מהמשכורת. מתי זה נפסק? ביום הגירושין. עכשיו, אם אחד רוצה להתגרש והשני לא רוצה להתגרש, אין בעיה. עכשיו ישלם כל חודש $1,500. מתי זה ייפסק? בגט. אז יש דיינים שטוענים שזה כמו גט מעושה, כלומר הגט הזה הוא לא כשר כי הוא בלחץ. חלק גדול מהדיינים סבורים, כמו שאני סבור, שמותר לעשות הסכם ממון בינינו, ואנחנו מסכימים שאחד מתחייב לשני. אתה לא רוצה לשלם? תיתן. זו התחייבות נפרדת הכספית הזאת של אחד מעניק לשני את הסכום, וכל חודש שעובר זה כאילו שילמנו אחד לשני. תראו, עדיין רוב המקרים צריך גט אם יש גירושין. רוב המקרים לא עושים ביטול קידושין. רוב המקרים לא עושים הפקעת קידושין. למרות שלאחרונה היה בדין פרטי שעשה הפקעת קידושין וקבע ביטול קידושין, שהבעל היה כל כך מנוול, ישב 20 שנים בכלא, אם לא יודעים, שמעתם איזה אחת שהפגינה, ראיתם את ההפגנה מול הכנסת, ומה שקרה זה שבית דין פרטי קבע כמה שיקולים מדוע אפשר לבטל את הקידושין, בין היתר זה אומדנה, זה אומדן, שאישה לא הייתה מתחתנת עם מנוול כזה שהוא התנהג כך וכך, ועוד כמה שיקולים, האם את הבת הייתה שלו וכו'. אבל לאחרונה בית הדין הרבני הממלכתי קבע שפסק הדין הזה מוטה. מה זה אומר? זה אומר שא', גם בתוך עולם ההלכה לא כולם מסכימים. יש גישות שונות. גם לפני 2,000 שנה היה בית הלל ובית שמאי. אתה לא יכול לבחור לך את הדיין. הוא לא קונסרבטיבי, הרב פרופסור שפרבר, הוא לא עולמו, הוא עולמו קונסרבטיבי. אבל אני יצא עכשיו פסק דין לפני שבוע, לפני שבועיים שפסל לפסק הדין הזה, או שבוע. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם זה, התפקיד שלי כשבא אליי מישהו להתייעץ, באים הורים, נגיד שמוע הרצאה, שולחים אליי את הבן או את הבת, תן לנו הגנה לפני שניכנס, איך להכין את הקרקע שחס וחלילה תהיה בעיה בנושא הכספי, בנושא של גט, בנושא של ירושה. התפקיד הוא, כשאתה כעורך דין בעולם המשפחה, ואתה מכיר את ההלכה ואת המשפט האזרחי, התפקיד הוא להעניק כלים, זה מה שמנסה קצת גם בהרצאה הזאת, כלים איך, הייתי אומר ככה, שלא נצטרך לשום פתרון, שהכל ילך למישרים. אבל מה לעשות, אני אגלה לכם סוד, רק שליש מהמדינה מתגרש, לא יותר. מה שאומר שהרבה בעיות יש בעולם. הקמתי מרכז בינלאומי להתרת עגונות ועגונים, ואני יכול להגיד לכם שהיה לי מקרה שבו בחורה, אני אתן לכם את זה בדקה, אבל לפני כן רק אגיד לכם בירושה, משפט הבטחתי לכם בירושה, שמה קורה עם אישה אלמנה שבעלה נפטר, אבל יש לה ילדים, והילדים מתנהגים אליה לא כיאות, ורוצים לזרוק אותה מהבית. לפי החוק האזרחי, האישה יורשת חצי מהבית שלו, אם אין צוואה. אבל עדיין את החצי השני זה שייך לילדים. נגיד חצי שייך לה כבעלים, וחצי מהחצי שלו מגיע לחצי, אז יש לה 75%. אבל 25% באו הילדים ואמרו לה, אמא עופי מהבית, עוד שמי לנו שכירות. והיא חיה מביטוח לאומי. חוק הירושה לא פותר לה את הבעיה בצורה אמיתית. האזרחי. אבל עדיין יש 25% שנשארו של הילדים. בסדר, אז הם רוצים את ה-25% והיא חיה מביטוח לאומי. אין לה כסף לשלם. כן, והם מבקשים, הם באו וביקשו, ואז היא בכתה בפניי. עכשיו הנה, עכשיו אתה יושב על ידי, עכשיו אתה עורך הדין במקומי, אני מעניק לך את השרביט, מה היית אומר לה? ימשיך כבודו? זה לא יעזור לא לתת להם כלום, זה החוק אומר את זה.
שמגיע ל-25%. להם. לא, לא, היום מגיע להם, עושים פירוק שיתוף, זה מה שהם דרשו. אגיד לכם במשפט אחד. מותר, מותר. סעיף 37א לחוק המקרקעין אומר, כל שותף במקרקעין זכאי לבקש פירוק שיתוף בכל עת. אגיד לכם בגלל הזמן הקצר. קרוב לזה, אני אגיד לכם עכשיו, ממש במשפט אחד הזה, המשפט השני, וזה נסיים. אמרתי לה, יש פתרון. החוק האזרחי לא פותר את הבעיה, חוק הירושה. כאן אני מודה לאלוקים שזכיתי להכיר את שני הכובעים שלי, גם בעולם ההלכה וגם בעולם המשפט האזרחי. ואז מה שעשיתי, פניתי לבית הדין הרבני וביקשתי צו שאוסר להוציא אותה מן הדירה עד 120. כי לפי ההלכה הגבר מתחייב לאישה לגור בביתו כל ימי חייה. אלא אם כן היא מתחתנת. המסכנה הזאת לא בדיוק חשבה להתחתן, בת קרוב ל-70 ומשהו הייתה, והייתה חיה מתוך לאומי, ורק רצתה להגיע הביתה בשלום. אמרתי, הזמנתי את החמשת הילדים, אמרתי, תקשיבו טוב, אתם רוצים 25%? אין בעיה. אחד, אני עושה צו שאי אפשר להוציא אותה. שתיים, אני מבקש תביעת מזונות לאלמנה. מגיע לה, היא חייתה איתו. נכון, אמא יקרה, מגיע לה לעלות ברמת החיים. מאיפה אני אתבע את המזונות מה-25% שלכם? אני אוכל לכם את כל 25%. בסוף, ג' כשיגיע השלב של הכתובה שלה, אני אקבע את הכתובה מתוך מה שישאר לכם, אחרי שאני אגמור עם המזונות. וארבע, אני אקחת להם צוואה, כל כספי ילך לצער בעלי חיים. איך אתה לא מתבייש? הילדים, זאת אימא היקרה שלנו, מה אתה מתייחס אליה שזה כלבים היא נותנת להם? היא אוהבת אותנו כילדים שלה. סליחה, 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 מה אמרתם? ילדים שלה, לזרוק אותה מהבית, צער בעלי חיים. הכלבים האמיתיים צריכים את העזרה שלה. אנחנו לא כלבים, אנחנו יותר מכלבים. נו, טוב. אמרת להם, טוב, אני אדבר עם האמא. תקשיבי, הילדים האלה חזרו בתשובה. בוא נכתוב צוואה, הם מוותרים על כל העיזבון שלהם לטובתך, את בעלים של 100% מהדירה, ואחרי 120, צער בעלי חיים יסתדר בצוואה אחרת, את תתני את זה צער בעלי אדם, תתני לילדים שלך. זה נפטר ככה, ברוך השם, וחייתה עם זה. מה אני רוצה לומר לכם? חברים, רק לחשוב מחוץ לקופסה, אפשר לפתור בעיות, הלכה בעיניי, יש בה הרבה דברים נפלאים, עכשיו רק צריכים ליישם, תת לכם התחלה, וידך זיל גמור. תודה רבה לכם.